שלום לכולם. בהמשך הסרטון שהוצאנו על הספר רוב דגן של הרב יצחק עטיה, שיצא לפני 200 שנה, היום נדבר על ספר אחר של הרב. זה שו"ת אורות לטובה. שאלות ותשובות על עניינים שונים בש"ס. לגבי שם הספר, הרב מסביר שהרב חילק את הספר ל-52 אותיות, ועניין של לטובה זה גם כן 52. לכן הוא בחר את השם של הספר אות לטובה. באות ג' הרב דן האם צריך לעמוד לפני תלמיד חכם סגי נאור. הרב מביא הוכחה ממסכת ברכות שכתוב בגמרא כל בי 10 קדמה שכינה. כלומר, כאשר מתאספים 10 אנשים לבית כנסת, השכינה מקדימה אליהם, מקדימה לבוא אליהם, למרות שהם לא רואים אותה. כך גם לתלמיד חכם צריך לקום בפניו, למרות שהוא לא רואה אותנו. והוכחה נוספת שכתוב אלוקים ניצב בעדת אל. כלומר, הקדוש ברוך הוא לכל דבר שבקדושה הוא ראשון. ורק אחר כך שהוא מגיע, אחר כך מגיעים התלמידי החכמים והזקנים. ופה מוכרח שהקדוש ברוך הוא קם בפניהם כדי לקיים מצווה של עשה שלפני שיבה תקום. כמו שכתוב בירושלמי, שהקדוש ברוך הוא מקיים התורה כולה. כמו שכתוב במדרש, למדנו מלך בשר ודם גוזר גזירה, והוא אינו מקיימה. אבל הקדוש ברוך הוא גוזר גזירה, והוא מקיימה תחילה. מה שכתוב, שמרתם את משמרתי. כלומר, אני השם. כלומר, שמרתי מצוות לתורה תחילה. באות נ"ב, אות קטנה ג', הרב שואל לגבי פורים. יש מצווה להשתכר עד לא ידע, והרי השכרות הוא מכשול גדול, וגם הכוונה עד לא ידע. הקושיה כבר הקשה אותה לבוש וגם אליהו הרבה, שאם תאמר שהשכרות הוא מכשול גדול ועוברים על דברי תורה, אז איך יצטרכו להשתכר בפורים? והתירוץ שהם תרצו מפני שכל הניסים היו על ידי משתה. לכן חייבו להשתכר כדי שיזכור הנס. אבל עדיין קשה. הקושיה עדיין עומדת. הרי בשביל להזכיר את הנס, אנחנו נעבור על דברי תורה ולהשתכר שזה מכשול גדול. כמו שנפיק בני חורבה, שהוא העובדה של בש"ס, שרבא שחט את רב זרע. ומה שנראה לרב לתרץ, שכתוב שחב איניש לבסומה, לא הכוונה להיות להשתכר הרבה, אלא כמו שהביא בית יוסף בשם אורחות חיים, שישתה יותר מעט מלימודו. וזה נקרא שכרות, כיוון שהוא לא מורגל בכך. והסיפור על רבא ששחט את רב זרע, זה בדיוק העניין שהם הפריזו על המידה. ושתו ביתר שאת, עד שהגיעו לידי כך שנעשה נס אחר כך והחיה אותו. ומשום כך בשנה אחרת שאמר לו בוא נשתה, אמר לו לא כל שנה מתרחש נס, ולכן הם חזרו בהם מזה. עכשיו לגבי עד לא ידע, הכוונה לא שלא ידע מחליף בין ברוך מרדכי לארור מרדכי חס ושלום, אלא שלא ידע לספר את עניין הנס על בוריו, הוא לא ידע לספר מרוב שכרות שלו את הנס של המגילה. ועוד תירוץ שהרב תירץ, שכתוב במשלי שחכם קודם לרשע, כמו שכתוב זכר צדיק לברכה, ואחרי זה כתוב ושם רשעים ירכב. כלומר, קודם כל אנחנו צריכים להזכיר את הצדיק, ואחר כך צריכים להזכיר את הרשע. ואצלנו אנחנו אומרים קודם כל ארור המן, ואחר כך ברוך מרדכי, מחליפים את הסדר. אז למה אנחנו מחליפים את הסדר? מכיוון שאנחנו רוצים לסיים בדברים טובים שברוכים כל ישראל, וגם חרבונו זכור לטוב, ולכן הוא לא ידע בין למה בקריאה של המגילה אנחנו מתחילים מארור המן וברוך מרדכי, ולא מתחילים להפך, כמו בפסוק, ברוך מרדכי וארור המן. אז זה עד לא ידע למה אנחנו הופכים את הסדר בשונה מהפסוק, שמתחילים עם ארור המן ומסיימים בברוך מרדכי ולא להפך. באות כ"ד, עוד קטנה ב', הרב דן בנושא של פותח את ידיך. נהגו שזוקפים את ידיהם כלפי מעלה בפישוט ידיים. וקשה, כי הרי הפסוק מדבר על הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, יפתח ידו ואוצרו טוב להשביע לכל חי רצון. אז למה אנחנו בני אדם פושטים את הידיים כלפי מעלה? ותרצו שכמו שכתוב בתפילה, בברך עלינו מלא ידינו מברכותיך. שזה המנהג של ישראל, שכאילו אנחנו פותחים את הידיים לקבל את השפע מהשם. התירוץ הזה נכון, והרב הביא לזה סמוכות ממסכת ראש השנה, בפרק ג', במלחמת ישראל ועמלק, והיה כאשר ירים משה את ידו וגבר ישראל,
וכי ידיו שמשה עושות מלחמה, אלא בזמן שישראל עושים רצונו של השם וכו' וכו'. אז זה מה שהוא אומר, וכן מצאנו מעשה רב במשה רבנו עליו השלום, שירים משה ידיו כלפי מעלה, בעת תפילה לפני השם יתברך. ומנה אנחנו למדים לזקוף ידינו כלפי מעלה, ודיו לאבת להיות כרבו. ומנהגם שישראל תורה הוא. ועוד אמרו סימן יפה, שיש ג' מידות בישראל, גומלי חסדים, ביישנים ורחמנים, שראשי תיבות גבר. כמו שאמר, וכן עושים וגבר ישראל, אם יש לנו את הג' מידות האלה, ואז גבר ישראל, ואם בלע באחרי חס ושלום וגבר עמלק. באות נ"ב, אות קטנה כ"ב, של רבנו מדוע מקדימים את לבישת הטלית להנחת התפילים. בשולחן ערוך בסימן כ"א כתוב שאחרי שלבש את הטלית יניח תפילים שמעלים בקודש. ומשמע מכאן שלתפילים יש קדושה יותר גדולה מציצית, לכן מקדימים את הציצית לפי שמעלים בקודש. וקשה, שהרי ידוע לנו שכל המקודש בחברו קודם לחברו. זה כתוב בפרק כל התדיר בסבכים פ"ט עמוד א'. כלומר, אם התפילים הם יותר מקודשים, הם צריכים להקדים אותם. אבל בבית יוסף מבואר הטעם אחר, שהציצית קודם משום ששקולה כנגד כל המצוות, או משום שהוא תדירה יותר. אז יש פה סתירה, למה אנחנו מתחילים עם הטלית וממשיכים עם התפילים שהם כביכול יותר קדושות, למרות שהבית יוסף אומר שהטלית היא יותר קדושה, כי היא שקולה כנגד כל המצוות. והרבנו מיישב את מרן, שמעלים בקודש, כלומר שהציצית היא מעולה, מהטעם כמו שכתב בית יוסף, שהוא שקולה כנגד כל המצוות. וגם כתוב שהזהיר במצוות ציצית זוכה ורואה פני שכינה, וזוכה שהם משמשים אותו 1,000 וחטא מאות. כמו שכתב בטור בסימן קודם לזה. לכן מקדים את הציצית תחילה. ואחרי זה תפילים. כלומר, מה שכתוב מעלים בקודש זה לעניין הקדמה שאנחנו קודם כל מקדימים את הקדוש יותר, שזאת הציצית, ורק אחר כך אנחנו מניחים את התפילים. זה היה רק על קצה המזלג משאלות ותשובות של הרב בספר אות לטובה. ניתן לקבל את הספר בחינם למייל, בפנייה למייל jacob@5@gmail.com. תודה ולהתראות. שלום לכולם. בהמשך